אהלן חברים, כאן אלון גרוס מ-Fit and Fight Online, והיום אני רוצה לענות על כמה שאלות ששאלו אותי בנוגע למה צריך, איזה ציוד צריך כדי להתאמן ב-Fit and Fight. אז אני רגע אסביר למי שלא מכיר. שיטת Fit and Fight זה שיטת כושר שאני בניתי ככה במהלך השנים. אני מדריך קרב מגע מעל 10 שנים, מדריך כושר מעל 10 שנים. וזאת שיטת כושר שראיתי שעוזרת לי ולאחרים גם לשמור על כושר, להיות בכושר, להתמיד, להתאמן כקהילה, כי יש פה משהו ככה שהוא מחבר ותחרותי באופן מסוים. ותכלס כיף, זה כיף. וכשכיף מתמידים וכשמתמידים נראים טוב וכן הלאה וכן הלאה. שיטת Fit and Fight משלבת גם אמנויות לחימה, אגרוף, קיקבוקס, קרב מגע, תנועה קרבית, הרבה דברים מעולם הלחימה, ובנוסף את עולם הכושר ופיתוח הגוף. זאת אומרת, אנחנו רוצים לחזק את הגוף עם משקולות, אנחנו רוצים לחזק את הגוף עם תרגילי כוח ספציפיים, אנחנו רוצים שהגוף יהיה חזק מבחינת שריר, וגם יהיה קליל ותנועתי מבחינת אמנויות לחימה, וגם שנשמור על הבסיס של הגנה עצמית. אתם לא חייבים להיות חגורה שחורה כדי לדעת לזרוק אגרוף, ומספיק שאתם מתאמנים על האגרוף הזה שוב ושוב ושוב, ועשיתם אותו 10,000 פעם, נכון שזה לא כמו להתאמן באמנויות לחימה, זה לא, אבל זה מאוד מאוד עוזר, וזה שומר עליכם, וזה נותן ביטחון עצמי, וזה פשוט משחרר אגרסיות, וזה מדהים. אוקיי? זה פשוט מדהים. אז מה אנחנו צריכים בשביל להתאמן בשיטת Fit and Fight? הכי טוב יהיה אם יהיה לכם שק אגרוף ומשקולות. הכי טוב. שק אגרוף ארוך, שאנחנו יכולים גם לבעוט וגם לעשות אגרופים, את הכל. זה האידיאלי. אם אין לכם, זה סבבה. אפשר גם על שק שהוא יותר לאגרוף, שהוא קטן יותר, זה לפעמים יותר נוח לרוב האנשים, וזה גם אחלה, וכמובן משקולות. עכשיו, גם אם אין לכם עכשיו משקולות, אל תרוצו ותקנו את כל הסט כמו בחדר כושר, לפעמים זוג של 10 קילו, זוג דמבלים, כבר מספיק, כן? משקולות יד. כשאתם תירשמו, אתם תקבלו שיחה אישית איתי, ואני ביחד איתכם אבין איזה ציוד יש לכם, ומה אתם ממש צריכים עכשיו כדי להתחיל. אז חברים, שיטת Fit and Fight אונליין, אנחנו עושים את זה ביחד, באימוני זום, באימונים קבוצתיים. כל אחד מקבל גם התאמה אישית לפי המטרות שלו, הציוד שלו, תפריט תזונה אישי. אבל תכלס, הדבר הכי חשוב פה זה הקהילה. אתם עכשיו תפתחו יוטיוב, תעשו אימון קיקבוקס ביוטיוב, יש אלפים כאלה. נכון, אבל אף אחד לא מתקן אתכם, אף אחד לא אכפת לו מכם אם עשיתם או לא עשיתם, אל תעשו, מה אכפת לו? למי שעשה את הסרטון, לי אכפת לי שתעשו, אכפת לי שתתמידו, אכפת לי שביום שאתם חוזרים הביתה עייפים, ואתם אומרים לעצמכם, איך אין לי כוח, אבל אלון מתחיל שיעור עוד 10 דקות, יאללה, אני אכנס, אני אעשה. ואני אומר לכם, אחרי מעל 10 שנים שאני מאמן, הלקוחות שהכי התמידו אצלי והלקוחות שהכי נהנו מהשירות, זה גם, כמובן היו כאלה שקיבלו תוצאות מטורפות וחיתו וקוביות וזה, בסדר. אבל הם קיבלו את התוצאות ועזבו. הם עשו את החצי שנה שלהם ועזבו. המתאמנים שהתמידו במשך שנים, זה אלה שבאו פשוט כדי להיות חלק מהקהילה וכדי לעשות ספורט באופן קבוע. אני אעזור לכם להגיע לכל מטרה ספציפית שיש לכם, אבל המטרת העל של העסק הזה, מטרת העל שלי בעולם הזה, להיות הסלע שלכם בכל מה שקשור לספורט וקהילה ספורטיבית. הסלע, זה אומר עד סוף חייכם, אני אהיה פה, אני אעודד אתכם, אני אעלה אתכם לאימונים, אני אלמד אתכם תרגילים חדשים, ואני אדאג שאתם תתמידו בספורט, כי חבר'ה, ספורט זה החיים, ספורט זה אנרגיה, זה נשמה. אז שיהיה בהצלחה לכל מי שרוצה להתחיל, כל מי שיש לו שאלות מוזמן להגיב בסרטון, או לשלוח לי הודעה וננסה לעלות לאיזה שיחה אישית, ונתראה באימון Fit and Fight הבא. שיהיה יום מוצלח ובשורות טובות.